כמו שמנקים את הבית, פעם אחת טוב כזה בשנה. כן, פעם בשנה. תודה רבה. תודה רבה. עוד רגע נדבר עם יפעת על לימודי יוגה באופן עצמאי באמצעות האינטרנט. אבל קודם, ישנם אין ספור מקורות השראה לאומנות. בין השאר אפשר לשאוב רעיונות גם מהדת, כמו שעושה תמר. טוב, את יודעת שזה משהו שהוא מאוד נוגע לליבי, כל סיפורי התורה. ואני פה מסתכלת בספרים עם האיורים המקסימים שאיירת. תודה רבה. אז מאיפה קיבלת את ההשראה דווקא להגיע, דווקא מסיפורי התנ"ך? אני אגיד לך. קודם כל עבדתי בעיתונים, והטקסט שמה זה לא הטקסט של התנ"ך. וכשהגעתי לבחור את הטקסט שאני רוצה להתייחס אליו, הגעתי בעצם לתנ"ך, שהוא פשוט טקסט פנטסטי, גם מבחינת התחביר שלו, גם מבחינת המסר שלו, גם הסיפור, התחלה, אמצע וסוף, והוא נוגע לכל אחד מאיתנו. הוא נוגע לכל אחד. הוא מאוד גבוה מצד אחד, ומצד שני נוגע לכל אחד. נכון. אז תספרי לי קצת, אני רואה שלקחת פה מחמש מגילות דווקא. נכון, זה פרויקט חמש מגילות. תספרי לי עליו קצת. פרויקט חמש מגילות התחיל משיר השירים שאת מחזיקה כעת, שזה היה הכי הכי טבעי להתייחס לטבע, לאהבה ולפסוקים הנעימים והיפים. והחכמים. והחכמים. החכם באדם כתב אותם. נכון. הצבעים הם צבעים מאוד מאוד חזקים. למה את משתמשת דווקא בצבעים? זאת הצבעוניות שלי. אני מאוד אוהבת צבעים עזים. אני חושבת שהסביבה, האור בארץ מאוד משפיע על הצבעוניות, איך שאני רואה אותה. באיזה עוד חומרים את משתמשת? אני עושה בעצם חיתוכי נייר, ואחר כך אני צובעת אותם. צובעת, זאת אומרת. אנחנו היום בתשעה באב. נכון. את יודעת איך את מתחברת ליום הזה סתם? תשמעי, זה יום עצוב. יש, נגיד, יש, אני מכירה הרבה חילונים שאפילו לא שמים לב שתשעה באב בפתח, או אנחנו נמצאים בעיצומו. טוב, זה לא כללי. זה לא כללי, אה? נכון. לדעתי אנחנו צריכים להתייחס לזה ברצינות. אז בואו נראה באמת כמה תמונות מתוך מגילת איכה. הנה, יש לנו כאן כבר את התמונה הראשונה. מה את יכולה לספר לי על התמונה הזו? בעצם התמונה הזאת זה סוף מגילת איכה, שכתוב, תם עוונך בת ציון לא יוסיף להגלותך, ואנחנו רואים את העלייה לארץ. אני התייחסתי למגילת איכה בעצם בתור נבואת החורבן, חורבן יהודי אירופה. והשואה. השואה. ובעקבותיו העלייה. וזאת, בתמונה הזאת אנחנו רואים, משיבנו אליך ונשובה. אני רואה גם באמת פה במגילה הגדולה שהבאת, הפסים האלה. למה התכוונת? כאילו, רעיון נהדר, כאילו, רעיון מקסים. למה התכוונת? להוציא את זה? בוודאי. למה התכוונת עם ה... כמו שאמרתי, אני לא הבנתי בעצם מה אני עושה, מה אני אעשה עם מגילת איכה. מכיוון שהיא הייתה חלק מסט חמש מגילות, הייתי חייבת להתייחס אליה. נכון. ואז כשמצאתי שזה מדבר על חורבן, על השואה בעצם. זה הגדר, זה גם חלק... בדיוק, בנה עליי והקם ראש ותלאה, במחשכים הושיבני כמתי עולם. אז כשלמדתי, הבנתי שכמתי עולם זה לא מתי עולם. הם לא היו מתים, אבל הם היו כמתים. בשביל העולם הם היו כמתים. התנהלו כמתים, לא... הם הסתובבו כמתים, ובשביל העולם... הם היו כמתים. איזה... למשל זה, על אלה אני בוכייה, איני ירדה מים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, היו בניי שוממים כי גבר אויב. השתמשתי בצלב הקרס בשביל הבית, וגם נשאר לי פה האוי. אוי, שזה מהמם. את מחוברת בעצם לתנ"ך כבר מהבית? נכון. תספרי לי קצת. טוב, אני מאמינה שזה מהבית, זה תמיד מגיע קודם כל מהבית. זה תמיד מהבית. כן, אני מבית דתי, בני עקיבא. אז הטקסט הזה במיוחד. והטקסט הזה מאוד מדבר אל ליבי, מאוד. מדבר ללב של הרבה אנשים. נכון. תגידי, איזה עוד עבודות נוספות את עושה? במה את עוד מתעסקת באומנות? אני עושה גם אומנות כללית, כמו שיכולנו לראות. עבודות שהן דו ותלת מימד.
אני בעצם מאוד עובדת גם על עניין של מחזור חומרים, כי גם כן קשור לתנ"ך בעצם. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. בעיניי זה דברים שאחרים לא מוצאים בהם שימוש, אני רואה את היופי בהם ומשתמשת בהם. דברים נפלאים. תמר, תודה רבה. תודה רבה. ובהצלחה. תודה. המשיכי לעשות חיל. תודה. כן, וכמה פעמים חשבתם לנסות יוגה והתעצלתם ללכת לשיעור ניסיון? אני אחת מכם, באמת. עכשיו היוגה יכולה להגיע אליכם בתוכנית אישית דרך האינטרנט.